สวัสดีครับสวัสดีค่ะสบายดีไหมครับสบายดีสวัสดีครับวันนี้บนสิร์ตอนเราเนรายนครอบครัวครอบครัวของฉันבעקבות שאלה שעלתה, מה שכר המינימום לתאילנדים בתאילנד? אז יאללה, בואו נתחיל. לפני שמתחילים, בבקשה, לחצו לייק אם אתם אוהבים את הסרטונים שלנו. זה מאוד עוזר לנו, למוטיבציה, וכמובן יוטיוב מתים על זה. אז יאללה, עכשיו לייק. תודה. סוואדי קאפ. סוואדי קאפ. סוואדי די מי קאפ. סוואדי קאפ. היום נשאל תאילנדית, מה שכר מינימום בתאילנד? אז בואו נתחיל. תימון תאי נאנג דויין, נוי טיסו, תאולי. 9,000 בת. מינימום סלרי. מה שהיא אמרה זה בעצם 9,000 בת, שזה בערך 900 שקל נגיד, לנאנג דויין, שמה? כן. Or one month is mean. לחודש. תא, תמגן, מן דויין לה, תא, קאופן בת. תתא פן צ'מונג לה, פמן תאולי. צ'מונג לה. צ'יינג צ'מונג, פמן תאולי. סיסי בת. 40 בת לשעה בערך, פחות או יותר, אם אתה עובד לפי שעות, אז בערך 40. המינימום 40, זה 4 שקלים לשעה. וואן לה. וואן לה שם לא איבד. שם לא איבד. אז אם אתה עובד יום שלם, אז זה בערך 300 בת, שזה בערך 30 שח. סליחה על ההפרעה, אבל לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה לבקש מכם טובה, וגם בעקבות שאלות שפנו אליי ושאלו אותי איך אנחנו עורכים את הסרטונים הקצרים שלנו. אנחנו משתמשים בתוכנה שאני מצרף לינק פה בתיאור, גם אם תירשמו דרך הלינק או אפילו תרכשו את התוכנה, לנו זה יקנה איזה עמלה קטנה, ולכם תשתמשו בתוכנה באמת מדהימה. ואם אתם רוצים ליצור סרטונים, אז יש להם חבילות, אבל אני מצרף את הלינק, מאוד חשוב, גם אם אתם לא מתכננים לקנות, תירשמו דרך הקישור הזה, זה מאוד חשוב לנו. מודה לכם, ויאללה, בואו נמשיך בסרטון. אוקיי, so, קאופן בת, או 900 שח, זה משכורת מינימום. תתא מנגדן, קאופן בת, כון צ'או הונג, תאולי, אם היא סוחרת חדר, נגיד, בבנקוק, היא קונטפ, אמן, תאולי. הונג לק זה חדר יחסית קטן, כבר מתחיל ב-2,500 בת, זה 250 שח, תהיה גן, אבל צריך לגור עם שותפים. אוקיי, אז בערך הכי זול זה 250 שח לחודש, וגרים עם שותפים בחדר קטן. גיאו קאפ קינקאו, קון קינואן לה פאמן תאולי. תא קין קון דיאו, וואן נן פאמן, תא נוי סוד פאמן 90 בת. 90 בת. נונג טונג, או רום גן. מה, תא קוטו רום גן שאו טיאם. אוקיי, אז בערך פחות או יותר 9 שקלים ליום רק אוכל, אבל זה הכי, ממש הכי בצמצום. กิน อะไร 90 บาท 3 ถุงไม่ใช่ค่ะก็คือกับข้าวถุง1ถุง1ถุง30บาท30บาทแล้วก็ข้าวข้าวสวย10บาท10บาทแล้วก็มีน้ำมีน้ำด้วยค่ะแล้วประมาณ30บาทคือสกิตคือตัวว่า10 10บาทคือประมาณ1เชคเลออเรซและ3สกิตคือ90บาทประมาณหรือเท่าไหร่และน้ำזה בערך 10 שקלים רק האוכל ליום, ממש בצמצום רב. תקון קפטנג, די מי? תקון מקאופן בת. מדי או מדי? שאלתי אותה אם היא בכלל לא יכולה לחסוך גם כסף. פייטיסו, זה אומר בגדול שהיא ממש בצמצום, בדרך כלל לא נשאר כלום. תם עליי, תה יקצה מי איק. תם עליי. תם אותי, אה? אותי, אותי, אם הם עובדים בדרך כלל במפעלים בבנקוק, הם עושים שעות נוספות, זה אותי, ואז תא מקאופן בת, תם אותי דוי, פמן תא אולי מדוין לה. מפרם איק. פרם איק פמן פנסונג. פנסונג. פרם. נונג מנסונג. אה, אז...
במן סם פן בת, אם הם עושים ממש, מתאמצים, יכולים עוד 3,000 בת, שזה כבר 1,200 שקל או 12,000 בת, 1,200 שח זה כבר שאחרי באמת עבדו גם שעות נוספות ועבדו יותר קשה, ואז הם יכולים, בוא נגיד, יותר בנוחות להתקיים בכבוד ואולי גם קצת לחסוך. טוב, אחרי שהקשבתם לרעיון, אני מקווה שיש לכם שאלות, אז תכתבו לנו בתגובות שאלות, ונינג, שמה נינג, נינג תענה, אם תדעת כמובן את התשובה, אם לא, נענה לכם בכל מקרה לגבי מה שנמצא, ונוכל לעזור לכם ולשתף אונליין. אבל בעקבות כל הרעיון הזה, מה שאני רוצה לדבר עליו עכשיו, זה אתם, שאתם מגיעים לתאילנד, ולפעמים אני רואה אנשים מתווכחים על זה, 20 בת, אם זה בפוט מסאז' או בטוק-טוק שהם לוקחים, והם מתעזבנים ומתווכחים, לפעמים זה רק 2 שקלים שיכולים, או כמו שאמרה, 30 בת לסקית אוכל, ולנו, בוא נגיד, תהיו גדולים בכסף קטן, זה לא ביג דיל, ולפעמים זה יכול לתת למישהו ארוחה, לעזור לו בארוחה, ואנחנו במקום אחר, אנחנו בחופש, אז תהיו לארג'ים, באמת אתם השליחים, אנחנו השליחים של המדינה שלנו, ואם אנחנו באים ויכולים לעזור, אז תפתחו את הלב, אם זה במלון, לבלבוי, שמראה לכם את החדר עם המזוודות, ובמונית, יש כאלה שעובדים באמת מצאת החמה, מצאת הנשמה, תשאירו טיפ, זה שווה לפעמים אפילו איזה מילה טובה, ואם אתם לא יכולים להשאיר כסף, אז יכולים לקנות לו איזה אוכל, או לתת לו איזה משהו כזה שייתן לו, ישאיר לו טעם, אנחנו אומרים, טוב בפה, וידע לפחות שאנחנו נציגים ממדינה שפותחת את הלב, ובנימה אופטימית זאת, אני מאוד מודה לכם, באמת תודה רבה. שהקשבתם וצפיתם בסרטון הזה, ואני אשמח כמובן שתירשמו לערוץ, כי כל הערוץ הזה מבוסס על שיתוף ואולי גישור פערים שיש בין תרבויות, ולכן ככל שיהיו יותר אנשים נוכל לעזור אחד לשני או לשנייה, וזה יגיע לאלפי אנשים, וכמובן כנציגים אני חושב שזה יעזור, שאמרתי לפני, לגישור פערי תרבות לפעמים או אי הבנות, אי נעימויות, אימנה אי נעימויות, אז יאללה, תהיו נחמדים, אוהב אתכם, ביי ביי. אוקיי, קפונקה. קפונקה.